שחף מושקוביץ, תושבת נחלות. תסלחו לי, נצאת מתרגשת. בלילה שבין השבעה לשמונה באוקטובר, הפנים הטובות של מתן אלה שמחתי גם הראשונות, שזכיתי לראות אחרי כמעט 20 שעות בממד, לא לפני שביקשתי ממנו להזדהות בגלל שמועות על מחבלים בקיבוץ שמחוקסים בחיילי צה"ל. קוראים לי יונתן ואני ממגלן, באנו לחלץ אותך, צעקת לי מעבר לדלת, וגם אז יצאתי אחרי דקות ארוכות, חמושה בסכין. זוכר איך חודשים אחר כך צחקנו על זה שחשבתי שאתה מחבל, יונתן. הייתי חושב אותו הדבר, אני טלי. אבל אתה גם למקום בטוח. בחור צעיר אבל כל כך בוגר, לוחם ללא חד. אמרתי לך שאני דואגת לכם, ואני את השם עכשיו אתם תדאגו לנו.